היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שמשפיע על כולנו, וזאת התלות שלנו באחרים בכל הנוגע לקבלת החלטות שלנו. יש לי כמה טיפים לשינוי המשחק בשבילכם, שיעזרו לכם להיות עצמאים יותר בתהליך קבלת ההחלטות שלכם. דבר ראשון זה מודעות עצמית. הכל מתחיל בכך שאתם יודעים מי אתם ומה אתם רוצים. קחו את הזמן לערער על הערכים, התשוקות והמטרות שלכם, ותבינו שההחלטות שלכם צריכות להתיישר עם האני האמיתי שלכם, לא למה שאחרים מצפים מכם. ותזכרו, אתם הקפיטן של הספינה שלכם. תסמכו על תחושת הבטן שלכם. הקול הפנימי הזה, כן, זה שמנסה להגיד לכם משהו, לסמוך על האינטואיציה שלכם הוא קריטי בעת קבלת החלטות עצמאיות. התכוונו והקשיבו היטב למה שהבטן שלכם אומרת. זה לעתים קרובות, נקודתי, ויכול להדריך אתכם בדרך הנכונה. חפשו ידע וייעוץ. רגע, לא אמרנו עצמאים? בהחלט. קבלת החלטות עצמאיות לא אומר שאתם צריכים לעשות את זה לבד. תאספו מידע, תחקרו, ובקשו עצות ממקורות שאתם מכירים. אבל תזכרו, בסופו של יום ההחלטה שלכם. תאמצו כישלון ותלמדו. לפעמים ההחלטות העצמאיות שלנו לא יוצאות כמתוכנן וזה בסדר. ראו את הכישלון כהזדמנות לצמיחה. תלמדו מהטעויות שלכם, והשתמשו בהם כאבני קפיצה להצלחה. אפילו האנשים המצליחים ביותר התמודדו עם כישלונות. חברים יקרים, תישארו נאמנים לעצמכם. תסמכו על תחושת הבטן שלכם. תחקרו, חפשו ידע, תאמצו כישלון כמקפצה. ותזכרו, אלה החיים שלכם. יש לכם את הכוח לעצב אותם. עד הפעם הבאה, תמשיכו לקבל החלטות עצמאיות ולטרוף את החיים.